מה המשותף לבן גוריון, פיזיקה וג'ודו? הקשר הוא דוקטור משה פלדנקרייס, שהמציא שיטת התעמלות הקרויה על שמו. בימים אלו מלאו 100 שנה להולדתו של פלדנקרייס, ותלמידיו החליטו לציין זאת במפגש מיוחד. ברקע נשמע קולו של פלדנקרייס, המסביר את אותם התרגילים שעזרו בזמנו לבן גוריון לעמוד על הראש. להרים את האגן גבוה באוויר וללכת קדימה עם האצבעות עד שאפשר יהיה בקלות לשים את הברך הימנית על המרפק הימני. להתקרב, להחליט, כל פעם להתקרב טיפה עם אצבעות הרגליים אל הראש עד שמרגישים ששתי הברכיים יכולות להישען על שני המרפקים בלי קושי. ההרגשה בגב צריכה להיות בדיוק כמו זו שעשיתם על הבטן. לאט, לאט. אם תעשו חזרה על המרפקים, אף פעם לא יקרה שום דבר. רבים הם ממשיכי דרכו של דוקטור פלדנקרייס, אך אנו יצאנו לפגוש משפחה מיוחדת ששלושת דורותיה מקנים את תורתו. התחלתי להתעמל פני שהיו לי בעיות בגב. וכיוון שבאמת היה לי בעיות, החלטתי שאני נוסעת לראות מה אפשר לעשות. אני הרגשתי, למשל, בשיעורים הקבוצתיים שהתחלתי, שיש משהו בגו. מאיפה הוא מגיע לדברים כאלה? מאיפה הוא לוקח את זה? זה עורר בי את הסקרנות ללכת וללמוד באמת איך הוא עובד, מה הוא עושה. וזהו, ואז נתפסתי לשיטה, והוא בדיוק פתח גם קורס. זהו, אני התקבלתי לקורס. הרבה פעמים הוא עבד עלינו. זאת אומרת, הוא הרי משהו, ואחר כך, כדי להרגיש, להבחין, אז הוא עבד עלינו, ואנחנו עבדנו עליו. נגיד, היינו 13 איש, והיה לו מיטה, נאמר, כזאת. ואז כולם ישבו מסביב, והוא היה מטפל במישהו, וזהו, ראינו מה היה, מה התוצאות, ודיברנו על זה קצת. כיום עוסקת דבורה בעיקר בטיפול יחידני. נכדתה רינת, שממשיכה את דרכה, ביקשה ממנה לעזור לחברתה הסובלת מכאבי כתפיים וגב, ודבורה שמחה לעשות זאת. דבר חשוב זה לתת לה אפשרות שתנשום יותר בקלות, קצת יותר עמוק, וזה גם יכול לחזק אותה. זה שחרר לה עכשיו פה קצת בקרסול, מה שאני הרגשתי. אמי גם כן מרגישה את זה, שהשתחרר לה משהו פה בקרסול. יש לה שם כאילו. אני רוצה לתת לה את התחושה שאפשר כאילו, בלי הבטן, רק את הצלעות, או, יופי. מקבלים כאילו נשימה יותר עמוקה גם. אז זה תענוג לראות איך שהיא נשמת עכשיו. משהו. ספרו של פלדנקרייס, שדבורה קיבלה עם הקדשה אישית, משמש לא רק אותה, אלא גם את נכדתה. בידידות, משה פלדנקרייס, ב10.3.67. מה שהיה בשבילו חשוב להדגיש, שלמדה להשתמש במה שהיא למדה. אני הגעתי לשיטה בעצם דרך סבתא שלי, דבורה חסדאי. אני גדלתי על ברכי השיטה, ובעצם בשבילי שיטת פלדנקרייס היא שיטה של, בעצם היא אורח חיים. זאת אומרת שאם כואב לך משהו הולך להתאפס, עושה מספר תנועות ואתה חוזר לתפקוד תקין. כמה אתם מרגישים את עצם העצה במגע עם הרצפה? תחילו איך הראש מתגלגל כך, מימין לשמאל, בעדינות, באיטיות, להוביל את המרפקים, מימין לשמאל, לגלגל כך. האם משהו התחדש שם? האם הייתה שם איזושהי למידה חדשה? באיזשהו מקום היה לי מאוד חשוב לקחת את השיטה ולחקור אותה באוניברסיטת תל אביב,
בעצם במקום שהרפואה הקונבנציונלית קיימת. בחנתי מדדים שהם קשורים למשתנים פיזיולוגיים ולמשתנים שהם פסיכולוגיים, ובחנתי את האנשים לפני ואחרי טיפול אישי שיעור אישי בשיטת פלדנקרייז, והיו תוצאות נפלאות ומובהקות בירידה של לחץ דם וגם בעלייה של מצב רוח. אז התרומה של השיטה היא בעצם היכולת של הבן אדם לגלות את עצמו, את הפוטנציאל שגלום בו, והיכולת שלו לטפל בעצמו, וגם באחרים ובמשפחה שלו. זה תענוג לראות את התרומה הזאת שלנו באמת לאנשים, שאנשים קמים ומרגישים יותר טוב עם עצמם. בבקשה, שיעורי בית, להתנסות על סוגים שונים של כיסאות. גבהים שונים ורוחבים שונים, קחו לעצמכם, תראו מה אתם יכולים לקחת לחייכם. גם אביה של רינת נדבק בחיידק המשפחתי. אם אתם חשים באיזשהם הבדלים בין צד ימין לצד שמאל של הגוף, אולי יש לנו תחושה שרגל אחת יותר ארוכה, אולי גם בכתפיים. שימו לב איך התנועה של הכתף, קדימה ואחורה. תעשו מספר תנועות כאלה קטנות ורציפות. הנה איזה טלטול קטן ועדין של הכתף, קדימה ואחורה. ומספר פעמים תגלגלו את האגן מעט למטה, כן, לכיוון הרגליים. תחשבו שאתם רוצים לדחוף ככה את עצם הזנב או עצם העצה לכיוון הרצפה. רבים הם אלו ששיטתו של דוקטור פלדנקרייס עזרה להם, אם כי לא תמיד יודעים הם להסביר את תורתו. אם ניתן היה לשאול את דוקטור פלדנקרייס על שיטתו, הוא בוודאי היה מסכים לאמירתו של גלילאו. אינך יכול ללמד דבר, כל שביכולתך לעשות הוא לעזור לאדם לגלות זאת בעצמו.